שלום. שלום שלום. בוא שב. איך אני יכולה לעזור לך? אני מובטל, פוטרתי מהעבודה. אוקיי. כמובטל אתה זכאי ל6 חודשי אבטלה אם אתה מקצועי במשך חודשיים. אני יכולה לשלוח אותך לתחום שבו אתה מקצועי. אתה מקצועי? כן. מה המקצוע שלך? מהנדס חומרה. למה? סליחה, מה? איזה חומרה אתה מהנדס? מהנדס חומרה, ג'אווה. סליחה? ג'אווה. ג'אווה? אני אבדוק אם יש לי משהו בתחום של ג'אווה. לא, אין כלום בג'אווה. יש לך אולי מקצוע אחר? פרוקסי. פרוקסי או פרוקסי? הנה, את מבינה לך על מה אני מדבר איתך? אני חושבת שכן. על מה אני מדבר? ג'אווה ופרוקסי. אינטרנט. את יודעת מה זה אינטרנט? אני שמעתי על זה. היום השוק של האינטרנט מאוד מאוד חלש. אולי תיקח את הג'אווה למכונאות רכב. לא, מה תקחו מכונות רכב? לא. רגע, אל תמהר לשלול. מה דעתך על קטיף? קטיף, אני אבדוק, אולי יש לי אפילו קטיף פרוקסי. לא. מתי זה צומח הפרוקסי? נו, אם יש לך עבודה בחשבים אני אקח, אם לא אז אני פשוט לחתום אבטלה? רגע, אל תמהר לחתום אבטלה, אנחנו עכשיו במגמה של צמצום האבטלה. בוא נראה, אולי אני אשלח אותך לאיזה קורס מקצועי. טוב, אני שולחת אותך לחרטוט. מה זה חרטוט? חרטוט, לוקחים לוחות ברזל וחורטים עליהם, זה מקצוע מאוד מאוד מעניין. עכשיו הרבה חבר'ה צעירים הולכים לחרטוט. אני חושבת שגם משתמשים בחרטוט, בג'אווה ובפרוקסי. זה מאוד יתאים לך. לא, זה לא נשמע לי חרטוט, לא. גזרנות? לא, נו, אבל אני אומר לך הייטק, אני אומר לך, נו. שטיפת סינים. אבל אני אומר לך הייטק, נו. מסעדת סושי, נו. אבל סושי. מסעדת סושי, נו די. תגיד, את קרובה של יוסי בני?